חמישה, אני יודע, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. אני יודע, שיבה, אפילו אני זוכר. דילגת על 5. 5 דילגת. מה דילגת על 5? הקשבת, 6 סדרי משנה, 5 שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 אני יודע, 8, אני יודע, 8, שישה, שישה, סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 אלוהינו. אורנה, אני חייבת לתת לו שטוק לראות מה שבשמיים ובארץ. אישה, אני יודע, 9 ימי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 אלוהינו. עכשיו היו חמישה, 4, 3, 2, אחד אלוהינו, אלוהינו בשמיים. 11, מי יודע? אני יודע, 11. כוכביה. 10 דבריה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 200, 300 ו2 מורלכת לא יודעת. ואחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 12, מי יודע? 12, אני יודע. 12, שבטיה. אילן, אתה מפסיד כל זה. 10 דבריה, 9 8 ימי מילה, 7 6 סדרי משנה. 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 בשמיים ובארץ. 13, אני יודע. 13, מדיה. אני יודע. 13, מדיה. 12, שבטיה. 11, כוכביה. 10 דבריה. 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2